סרטן ראות הוא המחלה הממאירה הנפוצה ביותר בעולם וכן הקטלנית ביותר. היא נובעת בעיקר מעישון, אך גם מגורמים נוספים. על הגורמים למחלה ומאפייניה ועל אופן הטיפול בה בסרטון שלפניכם. סרטן ראות הוא גידול אלים ושכיח מאוד. רק בישראל יש כ-1500 מקרים חדשים מדי שנה של מחלה קשה זאת. ורוב החולים האלה, לצערנו, ימותו ממחלה זאת בשנים הראשונות. נעשה מאמץ אדיר לנסות לרפא או להקל או לשפר את תוחלת החיים ממחלה הזאת, אבל כמובן האמצעי החשוב ביותר למלחמה בו הוא הפסקת אישון, שהוא הגורם מספר אחד, הגורם הדומיננטי למחלה הזאת. אמנם ישנם עוד גורמים נוספים, כמו הסבסט, חומרים כימיים שונים וקרינה, אבל סך הכל עישון הוא בלי ספק הגורם החשוב ביותר. סרטן ראות איננו רק מחלה אחת, זו בעצם קבוצה של מחלות אשר מתגלות כולן ברקמות של בית החזה, בריאות, קרום ריאה. הגידול של תאים קטנים, גידול די נפוץ בריאות, גידול שקשור קשר הדוק לעישון, הוא, זאת קבוצה אחת, וקבוצה גדולה יותר של גידולים שאינם של תאים קטנים. מהן, ביניהם אנחנו מכירים את הגידול הבלוטי, אדנוקרצינומה, וגידול של תאי קסקס, קשקש, -קס, אל קרצינומה. שוב, כולם קשורים לעישון. בנוסף, גידול שקשור לאזבסט בעיקר, גידול של קרום הריאה, המזוטליומה. איך מתגלה מחלה הזאת? בדרך כלל מדובר באדם שמעשן וסובל כתוצאה מעישון מתופעות של שיעול, של פליטת לך, והנה חלה הרעה פתאומית בתופעות האלה, הוא פולט לך דמית. שיעול מחמיר מאוד. זו סיבה לרוץ מהר לבדיקת הרופא. הוא מבצע בדיקת CT של בית החזה, ולאחר מכן בדיקת PET-CT, שנותנת לנו תמונה על היקף המחלה. שלב הבא הוא ביופסיה, ביופסיה שנעשית דרך ברונכוסקופיה, כלומר החדרת מכשיר דרך סימפונות ללקיחת רקמה, או אמצעי נוסף הוא דרך קיר בית החזה, דרך, עם דיקור מחט. החומר של ביופסיה נבדק על ידי פתולוג, שנותן לנו הגדרה מדויקת של סוג הגידול, ונותן לנו מדדים נוספים, כיום מדדים של רגישות ביולוגית של תרופות. קיימים ארבעה שלבים במחלה. שלב ראשון הוא שלב של מחלה ממוקדת בריאה בלבד. שלב שני, כאשר הגידול יכול לערב גם בלוטות לימפה. הגידול בשני המקרים הוא גידול קטן ונתיח, כלומר ניתן להוציאו על ידי ניתוח ובחלק מסוים של המקרים לרפא בכך את המחלה. שלב שלוש הוא שלב מתקדם יותר, שבשלב זה יש בלוטות לימפה מעורבות בשני צידי בית החזה, ולכן ברוב המקרים לא ניתן לבצע ניתוח. ולכן הטיפול יהיה בצורת קרינה עם חימותרפיה או קרינה בלבד. בשלב ארבע, המחלה כבר מפושטת יותר, היא מופיעה בצורת גרורות באיברים שונים בגוף, והטיפול היחיד שמתאים בשלב זה הוא טיפול על ידי מתן חימותרפיה אשר תגיע לאיברים שונים בגוף. כיום ‫בנוסף לחמותרפיה הקלאסית ‫שאנחנו מכירים עם תופעות לוואי שלה, ‫קיים טיפול או צורות שונות ‫של טיפול ביולוגי. ‫הטיפול הזה מיועד לפגוע ‫חלק מן התאים בצורה מאוד ממוקדת, ‫כמעט ללא תופעות לוואי ‫לכל יתר האורגניזם. ‫זה נכון לגבי הגידולים ‫שאינם מסוג התאים הקטנים. ‫לגבי הגידול מסוג תאים קטנים, ‫קיימים שני שלבים בלבד. ‫כשבאחד מהם המחלה יותר ממוקמת בריאות, בשלב השני המחלה מפושטת יותר. ‫בשל מקרה, ניתוח איננו אפשרות במחלה הזאת. ‫לצערנו, חלק ניכר מן החולים ‫לא ייהנו מהטיפולים האלה, ‫ולא נפיק תועלת מהטיפולים האלה, ‫והדרך הטובה ביותר כיום... להילחם במחלה נוראית זאת הוא על ידי מניעת אישום.